אנחנו פותחות עם הקשר בין תזונה למחלות הסרטן, ונמצאת איתנו גילה אדלר, דיאטנית קלינית אונקולוגית, מנחת סדנאות למחלימים מסרטן. שלום גילה. שלום לך. ואנחנו יודעים שסרטן זה מחלה מולטי גורמית, ויש גורמים שאין לנו השפעה עליהם, ויש גורמים שיש לנו השפעה עליהם. אז מה הם הגורמים האלה שאנחנו יכולים להשפיע עליהם? אז הקדמה נכונה, כי כשחושבים על סרטן, חושבים שזו מחלה שהיא עניין של מזל, או שפתאום מגיעה שהיא גנטית בעיקרה, ואנחנו יודעים שהשיעור המרכיב הגנטי הוא משהו כמו 10%, והגורמים הסביבתיים הם 80-90%. וואו. אז כן. אז אם אנחנו מדברים על גורמים סביבתיים, אז באמת התזונה, כחלק מהגורמים הסביבתיים, יש לה השפעה מאוד מכרעת. וכן, אנחנו יודעים. שמה זה אומר, אדם כביכול שהרגלי האכילה שלו נגיד לא טובים, או עדיין סובל מעודף משקל מאוד גבוה, יש לו סיכוי לחלות בסרטן יותר ממישהו אחר? זה בדיוק, הרבה פעמים כשמדברים על תזונה ועל סרטן, אז נוטים להתייחס לכל מיני אלמנטים שוליים, כמו למשל כן להשתמש בממתיק מלאכותי, או כן להסתכל על צבע מאכל, או כן כזה, ובאמת הגורמים העיקריים לסרטן ותזונה נמצאים באמת בעודף משקל. אנחנו יודעים בוודאות, באזור הבטן, בהשמנה בטנית, אנחנו יודעים את הקשר בין השמנה לסרטן, בין נשים לסרטן שד ולסרטן של מערכת העיכול בגברים ונשים. אנחנו יודעים את הקשר בין בעצם כל מיני מרכיבים שמגיעים אלינו בתזונה, אבל שהם באמת מהותיים, כמו למשל כן סיבים תזונתיים, לא סיבים תזונתיים, שומן, מקור השומן, אז באמת בדברים הגדולים. באמת אנחנו יודעים היום שחשיבה היום, שאחד ממקורות של התפתחות הסרטן זה איזשהו תהליך דלקתי בתוך הגוף. ממש ככה. ומדברים על זה היום על אוכל פרו-דלקתי ואנטי-דלקתי. אז בואי תני לנו כמה מאכלים דלקתיים אנטי-סרטניים שאת ממליצה עליהם. אז באמת המחקר הראה שמזונות שהם נוגדי דלקת ושיש להם השפעה מוכחת, באמת במחקרים גדולים שכללו מאות אלפי אנשים, זה באמת הדבר, ירקות, כמו ירקות ופירות, עם הדגש על ירקות יותר, והכמות היא משהו כמו 5 מיני ירקות ביום, יש בזה אלמנט מגן אמיתי. ומה עוד? למשל, אכילה של סיבים לא מסיסים, שקיימים בלחם, בסובין החיטה, שמן זית, פירות יער, כן. כן, כל המזונות האלה, הפירות הצבעוניים, הבטא קרוטן, שקיים במזון. זאת אומרת, להשאיר את מה שחשוב לשלב במהלך היום את כל אותם דברים, את המזונות האלה, כדי באמת שאנחנו יכולים כל מיני טיפול מונע, אפשר להגיד? אפשר לומר שמצד אחד להוריד את אחוזי השומן באופן כללי. זה ברור, זה בוא נסכים קודם כל במקום ראשון, לרדת במשקל. אבל איזה שומן במיוחד אנחנו לא ממליצים? להוריד את השומן הרווי. שומן מן החי בעיקר, ובאמת להעלות את המזון הצמחית, השומן הצמחי. יש קשר בין פעילות גופנית למניעה? זאת אומרת, אנשים שנוטים יותר לעסוק בפעילות גופנית, יש להם את הסיכוי לא לחלות? זה ממש ככה, זה ממש ככה. המחקר הראה בצורה מאוד ברורה שאנשים מתעמלים משהו כמו 3 שעות בשבוע, אז שיעור התחלואה שם מסרטן יותר נמוכה. מאיזה סרטן את יודעת? את זוכרת? קודם כל, לגבי סרטן שד, יש על זה הרבה מאוד עבודות. אבל גם לגבי כל סוגי הסרטן, זאת אומרת, זה גם בשלב של המניעה הראשונית, שבכלל זה לא יופיע, גם בשלב של ההחלמה, אנשים שמתעמלים תוך כדי תהליך ההחלמה, אז הסיכוי ההישרדות שלהם גבוהים, וגם בהישנות של המחלה, זאת אומרת, הספורט הוא לאורך כל הדרך שם, והוא חלק... בואו נאמץ הרגלי האכילה, שבאמת האוכל ישיג את הכל. אנחנו דיברנו על אנשים שעדיין לא חלו, מה הם יכולים לעשות באמת למנוע? מה קורה עם אנשים שחלו בסרטן ונמצאים כרגע בטיפולים או שהחלימו בסרטן? יש דברים שחשוב להם לשנות, לקחת יותר דגש בזמן תהליך הריפוי של הסרטן?
קודם כל, זה מאוד, אנשים שהם בתוך תהליך המחלה, זה מאוד אינדיבידואלי, כי יש סוגים שונים של מחלות, ושלבים שונים, וטיפולים שונים. אבל באופן אז זה כללי. מאוד זה. באופן כללי צריך קודם כל לחזק את הגוף, לא על ידי תוספי תזונה, כלומר, לא להתחיל לקחת ויטמינים וכדורים מהסוג הזה, אלא הכל מהמזון. לאכול בריא, לאכול בריא, פירות, ירקות, להפחית צריכה של בשר מעובד, שמנים, מה שאני שעברו רוצה חימום ארוך. לציין... אבל כן. אפשר כן לקחת כן, תוספי מזון, כאילו רגע, לפי המלצות של רופא שצריך לדעת להתייעץ מה מותר. תוספי מזון זה דבר מאוד משמעותי, ואני פשוט רוצה להגיד... בדיוק, חשוב לדבר על זה. ולכן, יש תוספי מזון שמותר לעשות, וזה עושים אחרי בדיקות. נגיד, B12 אם הוא נמוך, צריכים לעלות. או ויטמין D, שהוא בכלל מונע במידה מסוימת סרטן. אבל מה, אני רוצה פשוט להדגיש, ואני מקווה שתסכים איתי, לא לקחת אנטי-אוקסידנטים. לגמרי. גם בזמן המחלה, גם בזמן הטיפולים, וכל מי שעבר מחלה הזאת, אסור לו לקחת אנטי-אוקסידנטים, כי אנטי-אוקסידנטים זה כל מיני ויטמין C בכמות גדולה, כל מיני פרופינול, ויטמין E וכו'. משום שזה מחליש את המערכת ההגנתית להתמודד לבד. להתמודד עם הסרטן. מצוין. גם המחקר הראה, זאת אומרת, שנתנו לאנשים, עקבו אחרי מעשנים לדוגמה, ויודעים שבית הקרוטן במזון הוא מגן מפני סרטן, אבל כשנתנו למעשנים על פני זמן את הוויטמין בתוסף, זה באמת הגביר את התחלואה. גילה, תודה רבה לך. בבקשה. את תשאל איתנו לשאלת הפייסבוק שלנו, ששואלת דפנה מירושלים. שלום לכם, אני כבר חודשיים בדיאטה, יורדת מאוד יפה. בשבועיים האחרונים החלה עצירה בירידה, למרות שלא שיניתי כלום. מה הייתן מייעצות לי לעשות? אוקיי, אז קודם כל, גילה, חשוב לדעת, וכשיודעים זה יותר קל. נכון. תמיד יש עצירה אחרי ירידה במשקל, וזה נורמלי, וככה צריך להיות. דרך אגב, דיברנו עכשיו על סרטן, המצב היחידי שאנשים יורדים במשקל בלי להפסיק, זה חולי סרטן. אז אם את יצרת, אז את בטוח לא שם, וזה נורא נורא משמח. אני רוצה שתמצאו דברים משמחים. ירדתי הרבה במשקל, נעצרתי, הגוף שלי חכם, הוא רוצה קצת להתאזן. הוא יודע לשמור עליי. כן, הוא שומר עליי. נכון. הוא שומר עליי יותר מהמוח שלי, זה הכל. יש לנו שאלה נוספת, מה האורך קלורי של מצה וכמה מצות מומלץ לאכול ביום? מצות. אני מתה על מצות. אני מתה על מצות, בשביל זה אני לא קונה. אני אוהבת מצות. חברים, מצה רגילה זה שווה ערך ל4 פרוסות לחם קל, אם אני לא טועה, שזה 2 פרוסות לחם רגיל. מצה קלה זה 2 פרוסות לחם קל. תבדקו בדיוק מה אתם אוכלים וכמות, כי אתם יודעים, אין לנו שום בעיה לשבת ולחסל את המצות ככה. בלי שום בעיה. לא קונה מצות, רק אצל מישהו אני אוכלת מצות, לא בבית. עכשיו, אני רוצה רק להגיד שיש מצות היום כל מיני. יש מצות עם תוספת דבש וכו' וכו'. תסתכלו מה כתוב, כמה קלוריות יש במצה, ולפי זה תלכו. זה צריך להיות בסביבות 100 קלוריות למצה, זה עוד איכשהו סביר. ושאלת הסיום שלנו, מה, כל החיים זה מה שתאכלי? כל החיים את צריכה לשמור? כל החיים תצטרכי להקפיד? אלו משפטים שכל הסביבה שלי כל הזמן מנגנת באוזניי. איך אפשר ככה להצליח? וואי, כמה אני מתחברת למשפטים האלה. אבל אני לא, אני ממש לא. אני רוצה להגיד לך משהו. היא יכולה להגיד למי שמקלקל לה את החיים, הם בטח מקלקלים את החיים גם בדברים אחרים. למה את לא התחתנת, ולמה אין לך ילדים, ולמה את ככה, ולמה את ככה. קודם כל תגיד להם ככה, חבר'ה, אתם כל יום הולכים לעבודה? כמה אפשר ללכת לעבודה? אולי תשארו בבית? אתם כל יום קמים ב6:30? תפסיקו לקום ב6:30. אתם כל יום צריכים לדבר יפה עם הבוס שלכם, שאתם לא סובלים אותו? אז תפסיקו, תתחילו לקום. חבר'ה, זה תלוי בנו, איך שאנחנו מאבדים בעצמנו. ואני אחזק את מה שאולגה אומרת.